כבר התקדמנו, אבל אני חוזר להקריא לכם לאחור דברים שקראנו בפעם הקודמת, כשאנחנו נמצאים פה במה שקראתי הסיבוב השלישי על הבנת סעיף צדיק זין. כן, אז ראינו שלא נכון לדון על חטא העגל במסגרת אופי התרבות שבה אנו נמצאים כיום. כי אם על רקע העולם העתיק, שבו זרמי ההוויה, הנשמתיות והחיות היו מלאים, צריך להבין את השלחתה של ספרת החיים הנבואית של העולם העתיק בתודעת החיים באופן התנהלותם. הקלקול שהיה שם נגזר מן הגדלות של אותו עולם. הבנת גישתו של החבר כמסתכלת על העולם העתיק כנחשל לעומת העת הנאורה שבה הוא חי היא אנכרוניסטית. כי תפיסה זו הנוטה לראות את העמים בתקופות הקדומות כפרימיטיביים לעומתנו שייכת לעולם המודרני שנתקבעה באוריינטציה האבולוציונית הפרוגרסיבית אך רחוקה מרוח העולם התרבותי של תקופת רבי יהודה הלוי. ולא נכון לחשוב את החבר כמדבר מתוך תחושת עליונות תרבותית. אמנם הוא אומר שאנחנו שונים. בזמננו עבודת השם באמצעות תמונות איננה מקובלת. אך בעולם העתיק היה זה דווקא נהוג. עד אשר לו נניח שהיו פילוסופים באותו עולם עתיק, לא היו מצליחים בהפשטותיהם ליצור כל קומוניקציה עם הציבור, והיו גם הם נזקקים לצורה שמכוונים אליה ביחס אל האל. ואומרים להמון ולקהל כי הצורה הזאת תדבק בעניין אלוהי. ואין זה בגלל נחשלותו של ההמון אז לעומת מצבו הנאור כיום. אדרבה, מבחינות מסוימות, המציאות בעולם העתיק עדיפה. מוארת מן המציאות של ימין. ובאמת יש מקום להעריך את היחס בין העולם ההוא לעולם שלנו כיחס שבין אדם חי תוסס, מלא עוצמות חיים, לעומת מצבו כשהוא בעילפון או אף שוכן קבר. כי התרבות בכללה כיום דקדנטית, אמרתי לכם, בשקיעת התרבות והתנבנותה. החיים הם אינם הפשטות. ואף לא תמיד הפשטות מועילות להם לחיים. החיים הם אורגניות, מציאות הכוללת את הרבדים הגופניים והרוחניים בזרם הווייתי אחד. הגישה האקדמית שאין לה אלא תיאוריות, כללים והפשטות היא תוצאתם של חולשה פסיכית ורפיון רוח. אדם חי ועוצמתי איננו נוטה להרבות דברים והגות על רגשות חייו ולדמות שבזאת הוא מעצים אותם. כי כאשר שמחים וחיים במלוא העוצמה, אז חיים. המחשבה על דבר החיים, תכליתם, רעיונותיהם, משמעויותיהם וכולי, עם כל חשיבותה, היא החלשת טבעם וזרימתם העצמית העוצמתית. ישנה אמנם מעלה לצד השכלי המנסח עקרונות ותיאוריות, למחשבה עומדת כמחוץ לחיים עד כדי שהיא יכולה לתאר אותם ולנסח אותם ומתוך עמדה אובייקטיבית, אינדיפרנטית, לא אכפתניקית אז המחשבה הזאת יכולה גם לבקר אותם להעביר ביקורת על החיים ומכל מקום, כאשר צד זה בא מתוך החלשת החיים הטבעיים כי אז זו ירידה לחיים ומעלה זו בפני עצמה אינה שמחתם ותפארתם. זו הסיבה שלא היה מופיע באותה עת עתיקה פילוסוף, לא היה גם הוא מסתפק בביטוי אקדמי מופשט. כי מבקש את הביטוי המלא לרעיונותיו, ביטוי אומנותי, ציורי, דמיוני, שייתן מימוש להוויה הנשמתית ברובד החי המעשי והמוחשי. היחס לאלוקים אינו פילוסופי, מחשבתי, תיאורטי,
כי אם הוויית חיים מלאה, אולי הייתי צריך להוסיף פה איזשהו היחס אלוקים הוא גם לא דתי. טוב, זה עיקר בניגוד לעמדה הזאת המתנשאת, ואומרת, וואו, איך הם היו עובדים צורות, איך הם היו עובדים עץ ואבן. כי אנחנו, מה, מי עלה על דעתו שטויות כאלה? אז זו עמדה כזאת שהיא גאה בהפשטות שלה. אז במסגרת זאת אני אומר שהחיים הם לא הפשטות, ועם כל הכבוד לאקדמיה, לא חיים שם. כי האמונה זה הוויית חיים מלאה. התרבות העולמית חייתה אז כולה בתביעה הטבעית לדעת אלוקים ועבודת אלוקים הווייתית, חווייתית, עוצמתית. לא כמעמדה היום ההולך ודועך בשיפולי החיים ומחפש עמדה הגותית, פילוסופית, דתית. שבזאת הולכים החיים ותופסים מסלול נפרד מן העניין האלוהי. חיים, ומדי פעם תופסים פאוזה מהחיים והולכים לבית הכנסת, הולכים לכנסייה, הולכים למסגד. כדי להתייחס לאלוהים. וממילא אלה שני ערכים, הרוח והחיים, האמונה והחיים. בעולם עתיק זה לא היה כך. טוב, עד כאן הגענו בפעם הקודמת. עכשיו אני ממשיך לכם הלאה פשוט. זה היה חזרה בשביל הרצף. מציאות זאת של העולם העתיק במעלתה העליונה באה לידי ביטוי בנבואת יחידי הסגולה. ובקדושת החיים של הכלל שהשכינה הייתה בהם בבחינת רוח החיים שבגוף האדם. ביותה נותנת להם חיות אלוהית ומקנה להם זי ויופי ואור בנפשותם ובגופותיהם, בלבושיהם ובמעונותיהם. כמו שאתם זוכרים, את המשפט הזה שאני כל הזמן מצטט לכם אותו. ממקור החיים האלוהיים שבעניין האלוהי השתלשלה והופיעה החיות האלוהית המופלאה בשלמותה והתנוצצה בסגולת האדם, והלכה והתבררה עד שהופיעה בתגלותה במלוא שיעור קומתה באומה הנבואית. בעידה שבה כולם כאחד ראויים אל העניין האלוהי. ובמעמד הר סיני, באחדות הממשית, התנבאו. לא רק הייתה זו נבואתיות, בהר סיני הייתה שם נבואה. מעמד גדול זה היה גולת הכותרת של גילוי העניין האלוהי ביש כולו. המגמה הווייתית הכללית בתעצומותיה, תכונותיה וכישוריה למערכות המציאות כולן בערכיה הניסיים הגיעה לביטויה העליון. ויצאה הסגולה הפוטנציאלית הנבואתיות לפועל בנבואה ממשית. והתנבא הקהל כאיש אחד בנבואה לכוליותו. לא היה בחטא העגל נסיגה מאמונת אלוהים, מן הרצון לדבקות, מן השאיפה לגדלות, עומדת פה אומה שלמה בספירה הזו, הכוללת ציפייה למוחש נעבד. כי הנעבד כולל כל, וממילא כולל גם את המוחש. שאומנם הוא עוד יבוא, מפני שהוא ראוי לבוא. אמנם הוא יבוא בסדריו, על פי עניינו ומקצבו. ואילו היציאה מן הסדר והיוזמה האנושית כאשר מתיימרת להתערב בהופעת ספרת החיים השורשי של כל היש, על אף ועם תואר הכוונה ועל אף ועם ההתאמה לרוח הדברים שלשם העניין האלוהי חותר, זה מזעזע את אשיות המציאות. את האשיות המעמידות, את היצירה וכוחותיה בעולם הכללי, לשכלל את העולם המעשי ברוחני, זהו חטא העגל. שאלת המלך, היה הגדולה הזאת מן החטאת הזאת? הנה לא נפגמה הגדולה על ידי החטאת הזאת. ויתרה מכך, על פי מה שהסברתי לך, דווקא מתוך החטאת הזאת זוהרת גדולתם. אמנם לאל אמרתי שזהו חטא שירבו לגנותם עליו לגדולתם, בגדול משחטאיו ספורים. אך אתה הובהר שלא כיוונתי לומר שזה עניין זניח. בואו לא נשים לב לזה, יאללה, שטויות. לא התכוונתי להגיד את זה. לא התכוונתי להגיד, ועל כן הבה נסגור את הפרשייה העגומה הזאת ולא ניתן לה להפריע לעצם העניין. לא זה מה שהתכוונתי.
אלא שדווקא על ידי חטא העגל מתברר עצם העניין באופן עמוק ויסודי יותר ממה שהוסבר עד כה. אם כן, פרשייה מופלאה ומיוחדת זו אינה חותמת אות קין על מצח האומה, כי אם אדרבה מגלה את סבגיו ערכה העצמי, כי דווקא באמצעות חטא זה מתברר עומק המשמעות של סגולת ישראל, כהופעת העניין האלוהי העוצמתי הקדושתי הכללי, ההולך ומרומם את טוטליות החיים, ומתגלה בתכונתם העצמית של ישראל. אם אולי לא הבנת את זה עד כה, אז עכשיו תבין. בנקודה זו מסתלקת ההסתייגות האחרונה של המלך ביחסו לדברי החבר, והוא מכריז, זה מתאים לאמונתי ולחלומי. מצאתי את שביקשתי. ובזאת הגענו אל סעיף צח. הזכרנו אותו מתחילת הלימוד שלנו. זהו, הגענו אל קו פרשת המים. אמר הכוזרי, הנה מדבריך עולה חיזוק לדעה שהאמנתי בה ושראיתי בחלומי. כי אין האדם מגיע אל העניין האלוהי, אלא בדבר אלוהי, רצוני לומר במעשים שיצווה מהם האלוהי. טוב, האמת היא שאני ממשיך הלאה בהנחה שהכל היה ברור. אני צודק. זאת אומרת, עכשיו תשימו לב שאחרי ההסבר הזה ענינו על השאלה היסודית שהצפנו ובה דחינו את ההבנה שאני קורא לה שטחית עד לא נכונה. כי פה זה לא תרגיל השחת דעת או הרווחת זמן במה שאומר לו, חכה, בוא חפך את גדולת העם הזה, קטר לי זעיר, חכה לי רגע, נסביר לך את גדולת העם הזה ואז תבין את חטא העגל. ואז הוא מתחיל לספר לו את כל הסיפור. זה לא צדדי, זה לא השחת דעת, זה הקו העיקרי שמה שהוא מנסה להגיד לו. כן, תזכיר לי. שילות. כן. כל כך הרבה הבנתי למה דווקא מתוך זה שכאילו כל ה... מתוך שעניין אלוקי מתגלה באומה עד כדי נבואה ממשית, זה דווקא מבטא את הדרגה שלהם, את המעלה שלהם. לא הבנתי את השאלה שלך. אני שומע אותך אומר תשובה בטון של שאלה. אני כאילו הבנתי... תקשיב למה שאמרתי. אני שומע אותך אומר תשובה בטון של שאלה. תחזור על המשפט שאמרת, אל תיתן לו אינטונציה, טון של שאלה, ותראה שיש בדבריך תשובה. תחזור על המילים שאמרת, רק תשים לב למה שאתה אומר. שעם ישראל... הגיע לנהר סיני, בעצם הגיע לנבואה ממשית. יוצאת במימד הנבואתי שלו לכלל נבואה ממשית, וזה מעיד על גדולתה. משהו קשה בזה. יש מקום לסימן שאלה? אז מה אתה שואל? למה זה חטא כשלעצמו? מה זה חטא כשלעצמו? חטא עצמו. זה לא... חטא כשעצמו זה לא שהם היו נביאים. לא זה מה שנאמר. החטא מגלה בעצם את אותה... את אותה תכונה. כי החטא הוא ממשיך את הרוח הזאת, הנבואית, שמה עניינה? לגלם את האמיתות הנשמתיות במלוא שיעור הקומה ההווייתי של האומה. לא רק להישאר בתיאוריות, ברעיונות, בריגושים, בהפשטות, כמו ש... הדתיים, בכל שכן הפילוסופים של עמנו, גאים במעמדם וחושבים שזה נקרא אמונה, זה נקרא דבקות באשם. לא, הם היו הרבה יותר נאורים, הרבה יותר מפותחים, הרבה יותר גדולים מאיתנו. כשהם טבעו, וזה גם היה להם בסיכומו של דבר, הם היו על מסלול הזה,
של הופעת הנבואתיות שלהם, שזה הוויית החיים, והחיים זה לא מחשבות בלבד, אלא זה גם גוף. והתוכן האלוהי היה אמור להופיע להם במלוא שיעור כמותו, עד הממדים הגופניים. זה מה שקרה בסוף. קיבלו לוחות, קיבלו ארון, קורבים, הם נעבד מוחש. וזה הכל נבע מהאוריינטציה האלוהית שלהם, שהיא נבואתית. נבואתית וממילא היא הווייתית, מלאת חיים וטובת גם גוף. ולא היה בזה שום פגם, לא תיאורטי ולא כוונתי בתואר הדבקות שלהם בהשם. להפך, הדבקות שלהם בהשם הובילה לזה. אלא מהי? זה הגדול שחטאם סבורים, כי אצלם איך שזה הוביל, זה מרעיש את ההיסטוריה של עם ישראל בצורה הכי מזעזעת שיכול להיות. אבל מה היה שם? כל מה שהיה שם זה יוזמה לכיוון הנכון. זהו. אבל הרב, זה שעדיין החטא הוא לא, זה לא שהחטא נהיה בגדולתם, אלא החטא הוא בא על רקע גדולתם. נכון. טוב, אבל זה לא החטא עצמו חטא, לא? החטא עצמו חטא, אבל אילולי גדולתם הם לא יחוטים בו. וזה שהם חטאו בחטא הזה, זה אינדיקציה. אנחנו לא היינו חוטאים בחטא כזה, כי אנחנו מתים, והמתים לא חוטאים. אבל הם היו ענקים וחטאו את החטא הזה, שהוא מתאים לענקיות שלהם. הוא לא, השאלה של המלך, אם הם כאלה גדולים, איך הם עושים מצא כזה? ואם תגיד שהם, שזה לא עניין הווייתי, עניין חינוכי, אז מה נשאר מגדולתם אחרי החטא הזה? אז מה התשובה? אתה שואל, לא מבין כלום. ההפך הגמור, זה היה נכון. בגלל שבסגולתם היו כאלה אדירים לכן החטא הזה, ואיפה, מה נשאר מאחרי החטא הזה? הכל נשאר אחרי החטא הזה. שום דבר מהותי לא השתנה. זהו. האם דווקא כאן שרבי יהודה הלוי מכניס לפי החבר מה שהרב סיכן ומכריז, זה מתאים לאמונתי וחלומי מה שהוא יגיד עוד רגע בצד אחר? האם זה קשור לזה שבחלום, מה שבסופו של דבר המלך חיפש זה את המעשה הרצוי, והרב הסביר שזה כל התודעות, כל זה עד המעשה הרצוי, הרב הסביר את זה, אז כאן כאילו שהוא מראה לו את איך כל הוויית חייהם, החיה באמת המאמינה, כוללת עד המעשה, ולכן דווקא כאן הוא רוצה לסיים פיפור על המעשה. נכון, כן, כי כשהוא מחפש את זה, תעשה כך, תעשה כך. אני אמרתי שמה שאתה אומר מחייב אותי, הוא לא טמבל, אלא הוא מחפש את זה רצוי, שהוא ידע שהוא עולה על מעשה שאין לו ספק שהוא באמת עניין אלוהי. כמו שהוא אמר שם בסעיפים הראשונים, לא אמרנו שבסוף הפרידה שלו עם מי הפילוסוף, אז הוא אומר לו, תראה, אין ספק שהעניין אלוהי נמצא במקום אחר. אני מסתבר שזה המעשה הרצוי, זה בקשר שהוא מחפש את העניין האלוהי. והנה, פה נשלמה, טוב, בוא נקרא, כי אני מסביר את זה, אני חושב. אני זוכר מה שקראתי. לא יודע. לא רוצה לי להסתבך בזה. עכשיו, מה שאנחנו מדברים זה ברור. עכשיו אני צריך להסביר, להיות חתום על מה שאתה מבין או לא מבין בדיוק שם בסוגיות האלה, כאילו כולנו יודעים על מה מדובר. אני לא יודע על מה מדובר. אני מתכוון דווקא מתוך האידיאלים. לא, אני לא מקבל. עוד פעם, זו סוגיה שאנחנו לא למדנו אותה, לא על ידי, אתם על כל פנים. לא יודע מה אתם מבינים בה, לא, ואני, אל תעשה לי עתק הדבק. אנחנו לומדים עכשיו כוזרי, מתרכזים פה. רק שואלים שאלות לצורך הבנת מה שכתוב בספר הכוזרי, או דברים שאני אומר, אבל הרחבות לא אחראי עליהן. אמר כוזרי, אז הנה מדבריך הולך חיזוק לדעה שהאמנתי בה ושראיתי בחלומי, כי אין האדם מגיע לעניין אלוהי אלא בדבר אלוהי. רצוני לומר במעשים שיצווה מהאלוהים. אז כן, הנהייה הנשמתית היהודית הבאה לידי ביטוי בנשמת הגר היא תביעת המעשה הרצוי.
כלומר המעשה המצווה מעת השם. בחלום חייו, המבטא את מסעת נפשו, משתקף את המגמה הנשמתית של כל היש, העניין האלוהי העומד ביסוד ההוויה כולה, ומתרכז בסגולת ההוויה הכלל ישראלית. הוא מתברר בעומר החיים ההיסטורי של עם ישראל, הולך ומגלם באופן מעשי את הרצוי האלוהי. עוד פעם, אני קורא לכם את הדברים שלי. הנהייה הנשמתית היהודית, הבאה לידי ביטוי בנשמת הגר, אתם זוכרים, זה אני עושה לכם פה סיכום של דברים, חזרה דברים, מראשית הלימוד שלה. הנהייה הנשמתית היהודית הבאה לידי ביטוי בנשמת הגר, דווקא בנשמת הגר, אתם זוכרים? לכן נבחר פה הגר להיות הדמות ולא יהודי כדי לברר דרכו את העניין, כי אנחנו, על ידי זה רבנו מבודד לנו את התכונה הנשמתית, הנקייה, בלי השפעות של הממדים האחרים, שנפש היהודית עשירה בהם. אבל הנה, יש נהייה נשמתית יהודית הבאה לידי ביטוי בנשמת הגר, ומה החלום שלה, מה התביעה שלה? המעשה הרצוי. כלומר, המעשה המצווה מאת השם. בחלום חייו, לא סתם חלום, זה חלום החיים שלו, מסעת נפשו, המבטא את מסעת נפשו, משתקפת בזאת המגמה הנשמתית של כל היש. כי גם המגמה הנשמתית של כל היש היא גם כן שואפת אל המעשה הרצוי. כי העניין האלוהי עומד ביסוד הוויה כולה ומתרכז בסגולת ההוויה הכלל ישראלית, ומתברר בעומר החיים ההיסטורי של עם ישראל, הולך ומגלם באופן מעשי את הרצוי האלוהי. יש פה מגמה, חפץ, אידיאל, מסעת נפש, נשמה, בתוך כל ההוויה כולה, והנה היא מתרכזת עד שהיא מופיעה למעשה. במה? בהיסטוריה של עם ישראל. אני חוזר לדברים של רבי יהודה הלוי, שאם לא כן, זאת אומרת, זה מה שהמסקנה שהגעתי אליה בדעתי ושאמנתי בה ובסוף חלמתי עליה. כי אין אדם מגיע אל העניין האלוהי ולדבר האלוהי, רצוני לומר, במעשים שיצווהם האלוהים, שאם לא כן, הרי רוב בני האדם מגיעים אל העניין האלוהי, שכולם משתדלים, אם זה נרוץ, בכוונות טובות. מי לא מתכוון? כולם מתכוונים. ואפילו החוזה בכוכבים ובעל התליסמאות ועובד האש ועובד השמש ומאמיני השניות וזולתם. את צריך לשים לב ממה הוא כל כך מתרגש פה, ממה כל כך הוא מתפעל פה, ממה כל כך פה הוא אומר וואו מצאתי. כי האמת היא שכבר לאל בסימן עין זין עין תת שמע המלך את הקביעה כי הדברים המכשירים לקבלת הרשמים האלוהים אינם בהישגם של בני אדם. אבל זה הוא חוזר פה, זה מה שהוא אומר פה. אבל זה אמר לו החבר כבר בסעיף שם צדיק עין ח. כי לזאת דרושה חוכמה אלוהית שלמה מפורשת במולאה על ידי השם. ורק מי ששרע עליו הדבר הזה וקיים אותו בגדריו והתנהב בלב שלם, הוא המאמין. אתם זוכרים את המשפט הזה שם? נו, אז מה אתה, למה פתאום פה אתה קופץ? מה השתנה? ושכל יוזמה מלאכותית בעניין זה היא בבחינת השחל באוצר התרופות. ולכאורה כבר שם היה אמור לצאת בהכרזה על מציאתו חיזוק לדעתו, כי אין האדם מגיע אל העניין האלוהי אלא בדבר אלוהי. ומדוע הוא מכריז על כך רק עכשיו? אלא שכל עוד לא התבררה לו השאלה כיצד ייתכן הקשר באופן ממשי. כלומר, כיצד אפשר לדעת בוודאות שהתכנים הרעיוניים הנמסרים על ידי היהודים הם אומנם דבר השם? והמעשים שלהם אומנם מעשים שציבם האלוהים? הוא אינו בטוח שהגיע למקום אותו חיפש. ועל כן הוא מתעניין ומבקש, אמשיך להסביר לי כיצד קמה דתכם, ומה היה התהליך שבו היא התבססה כדת האמת הנושאת את האינפורמציה האלוהית המוחלטת. אומנם כאן, עם הרחבת הבירור כי לישראל תכונת חיים סיגולית אלוהית, תכונה מתבחנת באופי החיות ההיסטורית הניסית, הנבואתית, עניין אלוהית, מתבססת בו ההבנה שהאינפורמציה האלוהית איננה אלא נגזרת של ההוויה האלוהית שבעצם חיי האומה. בזאת הוא מבין שהדרך לאחיזה ממשית בצו האלוהי המוחלט היא באמצעות תכונת חייו הסיגולית של ישראל. משום שמסגרת התבנית הנשמתית של ישראל בקטגוריות הייחודיות שלה, בספיגה של רשמי העניין האלוהי שבצורתה,
שבאופי חיותה היא קשר מציאותנו השפלה עם העניין האלוהי. כלומר, הנפשיות הישראלית המיוחדת היא מגלמת את חוכמת הרצון האלוהי בתצורות השונות, המחשבתיות, המוסריות, הערכיות, באסתטיות, הדיבוריות, הרגשיות, הדמיוניות והמעשיות, לפרט, למשפחה, לאומה ולכלל האדם, ומאפשרת בזאת לחיות חיים אינסופיים במסגרתם של זמן ומקום, גם בתוך מועקה של חומר אחור ורוח כהה. הוא מבין שהוויה הישראלית היא מבוע הציווי האלוהי. על כן כאן ובזאת הוא חש שמצא את מבוקשו. אכן, מנקודה זו, ממרק דברי החבר, מתחילת דבריו ועד כאן, עולה תמונת שיטה שלמה. מה התמונה? סיכור, מסקנה. אמונה היא הקשר לאלוה. אולי לפני זה אני אחזור. אני אחזור לכם עוד פעם. השאלה שעכשיו אני מתייחס אליה היא, מה הוא נזכר פה? לא אין פה שום חידוד, שהוא חוזר, מדבריך הולך חיזוק לדעה שהאמנתי שראיתי בחלומי, כי אין אדם מגיע לעניין אלוהי, אלא בדבר אלוהי, רצוני אומר במעשים שצווים האלוהים, שאם לא כן, הרי רוב בני אדם מגיעים לעניין אלוהי, שהם כולם משתדלים, אפילו חוזר בקרובים, על תלסמות ובד אש ובד השמש ובמניעת שניות בזולתה. אז מה אני שואל פה? מה נזכרת? אין פה שום חידוד. זה כבר, זה מה הסברתי לך באריכות, בשחל, באוצר התרופות. זה, למה שם לא קפצת, אמרת, וואו, זהו בדיוק מה שאני חושב. אלא שיש הבדל גדול בין מה שהיה שם ליד פה, למה שמתרחש פה. כי זה נכון שכבר שם, מבחינת זה שהוא מתחיל לגלות שהנה, החבר'ה האלה, היהודים, הם חושבים בקו שלי. רק עכשיו שאלה טכנית, זה שהם מחפשים או טוענים שיש להם את הקו שלי, כולם כבר טענו לי שיש להם את הקו שלי. גם הדתיים אחרים טענו, בוא תעשה את זה, תעשה את זה, תעשה את זה, וזה המצע הרצוי. למה? כי אמרנו לך. כי יש בקוראן, כי יש בבנגיליון, ויש להם בתורה. אז בסדר. אז זה שיש להם מעשה רצוי, בסדר. האמת היא שמראש הדת שהם טוענים שיש להם מעשה רצוי. השאלה, מאיפה הביטחון שלכם, אתם לא מבלבלים את המוח. ומתיימרים פה, כל הדתיים, כל האנשים, תמיד, כל אחד, מה יכול להיות? לא, מה שאני עושה זה התגלות האלוהים. והראיה שאני עושה את זה. אז זה העמדה הדתית, המסורתית, הוא מקובל בכל מקור. בימינו, אל תתבלבלו מה שאני אומר, העמדה של הדתיים, כי כיום לדעתי, כולם דתיים. גם אלה שקוראים לעצמם חילונים, הם חילונים בדת, הם דתיים בדת החילונית שלהם. והם מטומטמים באותה מידה. זאת אומרת, מה שעושה להם, מה שעושה אותם לחכמים, זה פשוט שהם חוזרים על מה שהם אומרים עוד פעם, בוודאות. מסתכלים עליך ישר בפרצוף, והמומים מזה שאתה לא מקבל את דבריהם. לדעת שאתה לא מקבל, אם אתה לא מקבל את דבריהם, אתה טיפש, אתה רע. זהו. אז זה מה שנקרא פנאטי. אז זו תכונה דתית ידועה שכולם נמצאים בה, מליזים מאוד בתחושה הזאת של האמת אצלה, אבל החבר של, המלך שלנו הוא יהודי טוב, בעיקר חכם, והוא לא יכול לסבול את זה. לא בגלל שמישהו מדבר אליו בעיניים מלאות, אור וזה זה, אז זה עושה לו את זה. זה לא. בוא, תן קיצור למה שאתה מדבר. ולכן, זה שהוא גם אתה חוזר על דברים הדברים שבאמת מצלצלים, שמה שאני מבקש, זה לא סיבה לפסול, אבל זה לא סיבה לחייב. כן, הוא ממתין. אבל פה הוא תפס. כל עוד לא התבררה לו השאלה, כיצד יתכן הקשר באופן ממשי. כלומר, כיצד אפשר לדעת בוודאות שהתכנים הרעיוניים הנמסרים על ידי היהודים הם אמנם דבר השם. והמעשים שלהם הם אומנם מעשים שציווה מהאלוהים. לא אותם צריך להבין טוב. לגיד מה זאת אומרת?
ככה כולם אומרים, ככה סיפרו לנו אבותינו, שהם לכם אבותיכם סיפרו, ואבותיהם של הישועים סיפרו להם אבותיהם, כולם מספרים סיפורים. אז מה? זה שככה נוהגים להגיד אצלם. זה לא עושה את זה, לא מוודא שום דבר. הוא אינו בטוח שהגיע למקום אותו חיפש. ועל כן הוא מתעניין ומבקש, טוב, בוא. מאיפה הסיפורים שלכם מתחילים? המשך להסביר לי כיצד קמה דתכם. מה היה תהליך שבו התבססה כדת האמת? הנושאת את האינפורמציה האלוהית המוחלטת. איך אתם יודעים שזהו, מה שאתם אומרים, זה אלוהים אומר. וגם פה אני אוסיף, ישנה השיטה שמעת, מה אלוהים אמר לנו? איך אתה יודע? זה ברור, שמעתי אותו מדבר. אז בגלל שאתה שמעת אותו מדבר, אבל אני צריך להקשיב לך, אולי צריך להשפז אותך. לכל פנים, זה לא התשובות שהוא מחפש, זה לא התשובה שהוא שמע. צריך לשים לב לכל מה שנאמר פה, שזו התשובה. אמנם כאן, עם הרחבת הבירור, לישראל תכונת חיים סיגולית אלוהית, תכונה המתבחנת באופי החיות ההיסטורית, הניסית, הנבואתית, עניין אלוהית, מתבססת בו ההבנה שהאינפורמציה האלוהית איננה אלא נגזרת של ההוויה האלוהית שבעצם חיי האומה. ובזאת הוא מבין שהדרך לאחיזה ממשית בצו האלוהי המוחלט היא באמצעות תכונת חייו הסיגולית של ישראל. משום שמסגרת התבנית הנשמתית של ישראל בקטגוריות הייחודיות שלה, בספיגה של רשמי העניין האלוהי שבצורתה, שבאופי חיותה, היא קשר מציאותנו השפלה עם העניין האלוהי. הקשר לעניין האלוהי הוא לא מתחיל מאינפורמציות, מדיבורים, ממידעים, מספרים שיש לנו, שחתום על זה אלוהים. זה לא מתחיל מזה, אלא הממד האלוהי שבנו זה ההוויה שלנו, זה החיים שלנו, זה הממד ההיסטורי, והוא עולה מעומר החיים ההיסטורי של כל הדורות. אפשר לשאול פה, רגע, מי אמר שההיסטוריה שלכם באמת רעה בהיסטוריה? את זה רבנו לא מעלה בתור בעיה, כי ההיסטוריה של עם ישראל בתקופתו, אף אחד, גם אם על כל פנים מכל העמים התרבותיים, לא העלה על דעתו שלא הרע בהיסטוריה. על כל פנים זה כבר באמת מה שסופר עכשיו, הן על ידי המוסלמי, הן על ידי הנוצרי והן על ידי המוסלמי, כי סיפורי עם ישראל, זו הייתה הוכחה שלהם לכך שאלוהים מתערב בארץ. אז אף אחד לא העלה על דעתו באותה תקופה שהיסטוריה ישראלית היא לא כמו שמדווחת. כל פעמים זו הייתה ידיעה קונסנזואלית, בינלאומית, כל הדתות, כל הגישות, וגם הפילוסופים לא בהכרח כפרו בזה. אני אולי לא התייחסו לזה, אבל עצם האוריינטציה שזו הייתה המציאות הישראלית, על פי המסופר בתנ"ך, שמה שמסופר בתנ"ך זה סיפורים היסטוריים, אז היה ברור. ובמסגרת זאת, אז עולה פלאיות המציאות הישראלית. ניסיות המציאות הישראלית, נבואתיות המציאות הישראלית. זה מושכל. זה מושכל ראשון, שאף אחד לא חולק על זה, כמו שאף אחד לא חולק היום על זה, פעם היה האדם הקדמון. זאת הייתה היסטוריה. אז על זה הוא מתבסס. והאינפורמציה היא נגזרת מאופי החיים הזה. על כן, אני יכול לעקוב אחר אופי החיים הזה בצורתו הייחודי, ובזאת לעלות על הגל והמעשים שנגרים מזה, זה המעשים האלוהים. כלומר, מה שמתברר לו, שהאינדיקציה פה זה לא בגלל שככה אומרים, אלא בגלל שזה כך עולה מעומר החיים ההיסטורי.
למציאות. המציאות. כלומר, הנפשיות הישראלית המיוחדת היא מגלמת את חוכמת הרצון האלוהי בתצורות השונות. אותה חוכמה רצונית אלוהית שיצרה פה את הנמלים, את הדבורות, את הזבובים, אורך הספרים, כולם נמצאים סביב הרעיון הזה. את החיים, את היש. זו חוכמת הרצון האלוהי, ופה היא מופיעה במציאות הישראלית, ויצרה את התצורות השונות, הייחודיות לעם ישראל, המחשבתיות, מוסריות, ערכיות, אסתטיות, בכל מישור יש שם את הייחוד הישראלי. הדיבוריות, הרגשיות, דמיוניות, מעשיות, לפרט, למשפחה, לאומה ולכנות הרצון האלוהית שמתגלמת בנפשיות הישראלית תתקשר עם נפשיות הישראלית, עם כוח החיים של עם ישראל. בזאת אתה קשור בעניין האלוהי, שהעניין האלוהי יחסו אלינו כיחס הנפש ויחסו אל הלב, מאפשרת בזאת לחיות חיים אינסופיים, גם במסגרתם של זמן ומקום, גם בתוך מועקה של חומר עכור ורוח קהה. זה מטבע לשונית של הרב קוק. הוא מבין שהבעיה הישראלית היא מבוע הציווי האלוהי. איך אתה יודע שזה ציווי אלוהי? ציווי אלוהי זה מה שנתבע מאלוהים. מה נתבע מאלוהים? איך שאלוהים מתנהל במציאות. איך אלוהים מתנהל במציאות? החיים הישראלים. זה מקור הציווי האלוהי. מה פשר המילה הזאת שאלוהים מצווה אותך? לא במה שאתה שומע קול עליון קורא לך מהשמיים, פקודה, סעיף א', סעיף ב', אלא הציווי האלוהי, מקור הציווי האלוהי המוחלט, זה מה שעולה מצו החיים הישראלי, מתכונת החיים הישראלי. זה הצו המוחלט, שהוא לא נותן מקום לסברות. בסדר? הופיע החיים הישראלי הזה, זו הנבואתיות שבהמסורת שלנו אומרת שברגע נתון התפוצצה כנבואה ממשית. אבל נבואה ממשית שהיא מסופרת לנו היא רק מתאימה לפאזל הכללי שעולה מכל התמונה הכללית של הוויית העניין האלוהי שבנפשיות הישראלית המתגלה בכל עומר החיים ההיסטורי שלה. ועל כן, פה הוא מוצר בפני ממד הווייתי שהוא תופס שעליו דיבר החבר מהרגע הראשון. וזה מה שניסה החבר להסביר לו, וזה מה שאני ניסיתי להסביר לכם, שכל הספר הזה לא עסוק בכלל בשום מוכחה של שום דבר, אלא רק בהצבעה על מציאות. תבחין במציאות, תבין איך היא עובדת. ושתבין איך עובדת המציאות, אני אגדיר לך מושגים מה זה אמונה. קשר לממד האלוהי במציאות. מה זה הממד האלוהי במציאות? עם ישראל. מה זה עם ישראל? זה לא האנשים האלה, זה זרם החיים המופיע באופי הפלאי של דורי הדורות שלהם, ומתגלה בכל הצדדים עד שנושא איתם איזה מסר אינפורמטיבי, תרבותי, שהוא לא מאפשר לך להתאים את עצמך עם החיים שלהם. זה נקרא אמונה. זה מה שנקרא ראייה שאחריה אין צורך לא בראייה ולא במופת. הראייה הזאת היא כפולת משמעות. היא גם הראייה האינסטינקטיבית של ישראל בכללות דורותיו, ככה הוא חש מדור לדור, ולכן האופי הזה נשמר. וגם למתבונן מבחוץ כמלך כוזר, אם אתה תסגל לך את הראייה הכוללת הזאת, כי זה לא הדבר שאתה יכול לצלם אותו, אבל אם אין לך שכל אתה רואה אותו ממש בעיניים, תראה את אופי החיים הזה שעולה מכללות הדורות. זהו, אז זה לא נושא לי ויכוח. אם אתה רק מבחין במציאות, זו השיטה, וזה מה שהתברר. בנקודה הזאת זה נגמר. אז הוא מבין שהוויה הישראלית היא מבוע הציווי האלוהי, ועל כן כאן הוא בזאת הוכה שמצא את מבוקשו. תזכיר לי? בסדר, כן. ישראל יש לו תכונת חיים שמושבע על ידי מעשה רצוי, על ידי מוחש נאבד. וזה משהו שקיים כאילו בכל עמים העתיקים.
כולם היו בדיקים בסופו של דבר, היה בסופו של דבר עליהם מוכרש נאבד, הם עבדו את זה, עבדו את זה. לכל אחד, לכל העם היה את התכונת חיים הזאת, שבסופו של דבר הקשר לאלוהים צריך לבוא על ידי, עד לידי הממד הגופני. אז מה התחדש לו באופן ייחודי של עם ישראל? לא התחדש לו פה. פה נגמר לו המסכת שזה היה הנחת הפאזל האחרון בתמונה, א' מתחילת דברי החבר, ובעיקר מאחרי השלב של השחל באוצר התרופות, שהוא קלט שהחבר מדבר בכיוון חשיבה שהוא מחפש אותו. אבל עכשיו הוא הסביר לו איך קמה דתכם. אתה זוכר איך קמה דתם? איך קמה דתם? ממש לא כמה דתה. זה רק סיפור בסעיף צדיק ח', ששם אני אסביר לך את גדולת העם הזה. אבל איך כמה דתה, זה על ידי שהיו הישראל שם במצרים, ולא נשאר בהם כלום חוץ מאשר ציפייה זיכרונות מאבותיהם וציפייה לארץ ישראל. ובאו שני הזקנים האלוהים, חוללו שם את הניסים, ולא היה כוח ביד פרעו וכל חילו לעצור אותם, והוציא שם את העם הזה. והעם הזה הלך בכל הפילי פלאים של כל מה שהלך שם במדבר, ובאותו זמן היה להם רק קצת מצוות, אחר כך התרבה להם עוד, והיה להם קצב של השבת בחיים שלהם, והעניין אלוהים מתגלה בקצב החיים שלהם, והיה להם מעמד הר סיני. מעמד הר סיני גם כן שמעו שם על השבת, ומעמד הר סיני הופיע להם שם. הלוחות התנבאו כולם כאיש אחד, שמעו שידבר אלוהים את האדם בחי, התברר להם שהנבואה זה לא רעיונות, לא הסברות פנטסטיות לתופעות נפשיות, לא, אלא זה הופעת חיים שכפי שהופיע אצלם היה ברור להם. אחר כך הם המשיכו וכן, נכון, מגודל החיים הנבואיים שהיו באותה ספירת חיים שבה הם חיו, תוכן חיים הפלאי שליווה אותם לא רק בתור מאורע באותם רגעים, אלא ספיחים של זה נמשכו איתם 900 שנה. כשהם היו בגובה הנבואי הזה, אז כן, במקום שהמלך אומר, אז הם כאלה גדולים, אלוהים, אז איך? לא, תבין, כי באמת כל תביעת החיים האלוהית בסוף שמתגלמת בהם, המשך של המהלך האונתולוגי, ההווייתי, מראשית הבריאה, שהולכת ומתרכזת בנותו הנבואית, הפלאית, ומתפשטת בסיכמו של דבר בקהל שלם, ספירת החיים הזאת ביקשה את יישומה. מעלתם זה לא בגלל שהם עשו את זה כמו העולם העתיק, ועל כן הם כל כך גדולים, כי הם גם כן עשו כמו כל עובדי האלילים. זה לא, אלא הקשר הענייני, עד שאתה שומע, מתייחס לכל העולם העתיק בביטול ובזלזול, בגלל שהם היו עובדי אלילים, כותב הספר, הוא מסתכל על טיפוסים כמותך בביטול ובזלזול, בגלל שאתה אפילו לא מבין את החשיבות שהעולם העתיק כולו היה באופן אינסטינקטיבי חי בו. והאינסטינקט החיים המלא, שנכון, בעולם האלילי התגלה בסטיות שלהם או במסכנות שלהם או במשלונות שלהם, אבל באומה הזאת זה הופיע לא, כן, זה באמת הייתה סטייה, אבל לא הייתה סטייה של אלילות, אלא כי מזה לא היה שום מין, ההפך, זה הייתה רק הסטייה של השחל באוצר התרופות. ומעשה שהוא כל כולו מוסבר בקנתו התאורה, בהמשכו, בהמשך הרוח האדירה שהם היו מלאים בה וגילמו אותה, ועצם הווייתם הלכה וגילמה, ובהמשך החיים שלהם
עובדה, לא פסקה מהם לא הנבואה ולא הלוחות ולא המן ולא לא, שום דבר ממה שיועד להם, ונכנסו לארץ וכבשו אותה, כמו שתכף מפורט פה, כנגד כל הסיכויים שהדבר הזה יוכל להיות. באופי החיים הפלאי הניסי התמיד איתם, עם הענן ועם האש באותה נקודה, וספרת החיים הזאת היא זאת שהתגלמה במציאות הבלתי האפשרית הזאת, שנקלעה שם החברה למצב כזה שפתאום נעלם לה משה רבנו שלה, ומה אתה מצפה שיעשו אנשים אחראים אחרי 40 יום שלא קורה כלום? אז בסוף נשברו קצת ועשו מה שבהחלט אפשר להבין כגיון בדבריהם, במפעל שלהם, בכיוון שלהם, ממש לא אסון. ועד רבה, עכשיו תבין, לאומה הזאת זה היה אסון. אפילו הדבר כל כך רציונלי הזה, בוא נגיד, נשמע שפוי יותר מאשר העמדה הזאת. לא, נמשיך חכות. למה מחכים? אז זה מה שתואר פה. וזו הייתה הגדולה ועליה דובר. בסדר? כן. בנקודה הזאת, למה הקודם פשוט לא אומר שלום ולא להתראות לחבר? כי הוא הבין שזה מדובר במעשים שנובעים מתוך חוויית החיים, והוא לא שייך אליה. נכון. באמת פה מתעוררת בעיה חמורה. בסדר, הוא לא יודע מה לענות לך. באמת, באמת היה צריך להגיד, לקרוא בקריאת זה נפלא, אבל מה יהיה עליי? וזה יתברר עוד קצת בהמשך. כי עוד כמה סעיפים, סעיף קט"ו, אני חושב, שם, לא בגלל שהוא שאל כל כך, אבל החבר יגיד לו, מה מקום ההתגיירות? אבל זה יהיה בגלל ש... יכול להיות שאם לא היה שואל אותו, לא היה אומר לו, היה שואל, לא היה אומר לך, מה יהיה? זאת אומרת, אם אפשר להצטרף אליכם. אבל אין החינמי, אתה צודק. אז למה הוא לא קם וצועק, מאוכזב? כי האמת היא שפה התחזק עוד פעם הידיעה שהוא אמר לו כבר בהתחלה, שהתורה היא לא מחייבת ערן. והאמת היא ש... פתאום אני חושב שיש תשובה אחרת מה שאני אומר. כי הוא אומר לו, מיד בהתחלה הוא אמר שאפשר להתגייר. הוא אמר לו, אפשר להתגייר, אבל הוא לא ישווה. אמנם כן, מי שסעיף רב זין, אמנם כן, מי שמצטרף אלינו מן האומות, רק ישיג עם הטוב שלנו, אבל לא יהיה שווה עמנו. אז זה נרשם אצלו. הוא אומר, הוא יכול לשאול, רגע, איך בכלל אפשר להצטרף? אבל זה שאין לי סיכוי לשוות עמכם, הבנתי, אתם צודקים. אבל איך בכלל אפשר כן? זה השאלה. כן. אני אומר שבזמן רבי יהודה הלוי התייחסו לסיפורי התנ"ך כאמת בלתי מעוררת. בימינו, איך אנחנו רואים את המימד ההיסטורי? כן, זאת אומרת, שני דברים. א', צריך לדעת שבניגוד לאווירה שנמצאת פה בארץ חמדת אבות, שאנשים הם פתוחים, הם נמצאים בפרובינציה מבחינה כמותית ורוחנית, תרבותית של האנושות. כדעת כל אחד הם בטוחים שכל העולם כמותם, אתה מבין? קצת אתה יכול לראות את זה במנטליות הזאת של השמאל פה, שהיא עסוקה בוא תפתור פה את הבעיה הפוליטית, המלחמתית שיש לנו פה עם הישות הפלסטינאית, תן להם כסף. מה יהודי רוצה? כסף. מה הם כבר יכולים לרצות? כסף. תן להם כסף, סגור את העניין. זאת אומרת, אתה עושה תמיד... משהו אינפנטילי כזה, עתק הדבק, איך שאני, בלנג, מה כבר יכול להיות? תגיד, רגע, אבל הם נלחמים פה במלחמה דתית, אל תגיד את זה, אל תגיד את זה, כי אם זה יהיה, אז אין לנו תקומה. אז על ידי שלא נגיד את זה, אז נגיד שמה שיש להם זה כסף, אז הכל יהיה בסדר. עכשיו,
העמדה הזאת היא לא רק ביחס לפולי, אני רק מביא את זה כמשל, הטיפשות הזאת היא נראית במדיניות הזאת האינפנטילית הפוליטית, שקוראים לה מדיניות, יש להם פרופסורים וזה. אז היא, באותה מידה גם מבחינה תרבותית, אנשים פתוחים, שמה שהם מרגישים פה ברחובות, אולי פחות או יותר בכל העולם זה ככה. אז בוא נקדם תהליכים, זה לא. איך נגיד, בוא, כמו בקוזרי עכשיו, בוא נמחוק לצורך העניין את המזרח הרחוב. כי הם לא באופק שלנו עכשיו לצורך העניין. ובוא נדבר לא על המזרח הרחוק, נדבר רק על האנושות הדתית המערבית. שם אני חושב שזה עדיין נכון להגיד את המשפט, רוב היהודית מאמינה בתנ"ך. זה שרוב היהודים פה בארץ חמדת אבות, על כל פנים, אני חושב עכשיו שאולי גם זה לא נכון. כי אם תבדוק טוב, את תגלה שרוב היהודים מאמינים בתנ"ך. רק ליד דתיים הם לא מאמינים בתנ"ך. אבל הם בינם לבין עצמם, כן, ושמאלנים לא באמת. לא רק ליד דתיים, הם באמת. אבל זה קאט אקדמית זנוחה. שצרפת אליה כיום החברה הדתית-לאומית, שהיא כולה חילונית עם כיפה על הראש. אבל היא קבוצת מיעוט. ביחס לחברה הכללית. חברה הכללית, אני חושב שרוב היהודים הציונים פה בארץ ישראל מאמינים בתנ"ך. לא בדיוק מאמינים בזה שעכשיו אני צריך לשמור שבת. האמת היא, אם תתקע להם עוד פעם, אם יעמוד דתי אז הם לא מאמינים. יד רבה, לכן גם מפחדים להגיד שהם מאמינים בתנ"ך, אני אוכל, אז למה הם מחזים את שבת? אבל... אחרי כל מצביע ליכוד שהולכים בית הכנסת בשבת. מה, הם לא מאמינים בתנ"ך? מאמינים בתנ"ך, הם חללי שבת. אבל לכל פעמים טובות הגילים, התנ"ך זה... בטח שהסיפור שלי, הסיפור של יציאת מצרים והתנ"ך, בטח זה נכון. טוב, עכשיו גם קם דור חדש, הודות למשרד החינוך, התרבות והספורט שלנו, שפשוט לא יודע מה כתוב בתנ"ך. פשוט לא, פשוט לא יודע כלום. במסגרת זאת הוא לא מאמין בתנ"ך, הוא גם לא מאמין בתנ"ך, הוא בקושי יודע שיש תנ"ך. על כל פנים, הוא טוען, אתה יודע שיש חידון תנ"ך. את זה הוא יודע, אבל זהו, על כל פנים. אז אין לו עמדה נגד, אין לו עמדה בעד, וזה בעיה, וזה עלול חכה עוד דור דוריי, והחול יחסה פה את כולם. והשמאל יהיה מאוד שמח מזה. אז הבא, צריך רק להמתין. אבל זה לא משנה את המציאות ברגע זה באנושות. אני חושב שהמשפט הבא הוא נכון. רוב האנושות, שעכשיו אני מתעלם מה... רוב האנושות מאמינה בתנ"ך. כל פנים, ברור שאני לא מדבר רק על האוונגליסטים באמריקה, שרק הם זה 100 מיליון, שהם ששל... אז הם הרוב. אבל גם הקתולים מאמינים בתנ"ך. שהם שונאי ישראל, רק משחקים אותה שלא. והפרוטסטנטים גם כן מאמינים בתנ"ך, שהם שונאי ישראל ולא משחקים אותה שלא. אבל הסיפור התנ"כי פשוט. עכשיו, גם מוסלמים מאמינים בתנ"ך. רק הם אומרים שיהודים זייפו אותו. בעיקרון, תסביר להם שלא היה אברהם אבינו, לא היה ישמעאל, מה זה? וזהו. ושלא לדבר על זה, שאחוזים מאוד משמעותיים. כיום תעלה על יוטיוב, תוכל לראות סרטונים מסערה בסעודית של כל מיני אימאמים שמסבירים לך על פי התנ"ך. ואני אומר לכם עוד פעם, זה רושם מוטעה. של שטיפת המוח התקשורתית שמטמטמת פה את כולם, והקבוצה ההזויה של כמות הסוטים מינית שבין השדרנים שם, באנשי התקשורת, היא מדהימה. וסטייה מינית וסטייה שכלית הולכים ביחד. אנשים פשוט עקומים עד השורש, והם שמעצבים פה את דעת ההמונים.
ויוצרים את האווירה ואת המיסוך ואת הזה, וכולם שם מתבחשים ושם נמצאים, ומאוד נאורים. החברה מאוד מרגישה את עצמה, נאורה בעניינים, לדעת כל מה שקורה, לדעת כלום. זה המציאות. אז לענייננו, ואתה יודע מה? שום דבר לא השתנה. מה שהוא כתב לפני 800 שנה, תקף גם עכשיו. נכון. אחר הדברים באמת האלה, זה גם נכון. כיום, לא צריך את התנ"ך. זאת אומרת, כיום, קח את העיקרון של מה שרבנו מלמד אותנו פה, ליישם אותו על כישרון קיום והשפעה של עם ישראל, ואומר חיים שעולה מעם ישראל. קיבלת את אותה תוצאה. אז גם אם תרצה להיות חצוף, מטומטם, ולהרגיש את עצמך כנאור ומתקדם, ולא מאמין בסיפורי המיתולוגיה של התנ"ך, כי אתה ממש משהו, טוב, אתה גם לא מאמין בכישרון קיום והשפעה של עם ישראל. גם בזה הוא לא מאמין, כי הוא באמת טמבל. אז לך מנגד לאיש כסיל, ובל ידעת, ובל ידעת הספטי דעת. אז אין מה להתעסק איתם, כי הם באמת לא מתענים, לא במציאות, לא בעובדות, לא יודעים כלום. הם רק חצופים להעמיד את עמדתם החצופה ולחזור על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם וזהו. ומאחר שהמושכל האמוני המוחלט הבלעדי הוא שאין אמת, והכל זה רק הסיפור שכל השקרנים מנסים לשקר אותך, אז זה האמת המוחלטת שמנסים למכור לך, שכולם שקרים ואין אמת מוחלטת. ומה שאני אומר לך עכשיו, שאין אמת מוחלטת, זה אמת מוחלטת. זהו. אנחנו כאן מגיעה אינטליגנציה של מה שנקרא הנאורות הפוסט-מודרניסטית. אחר כך יש כל מיני פסבדו-רבנים שמסבירים שהשיטה הזאת דווקא מתאימה וצריך להוציא ממנה את מצוצות הקודש, כי באמת לא, זה פשוט בגנרציה, בטמטום, אדם שמכבד את עצמו, לא צריך להתייחס לזה, לא להישבות בקסם מההזיה שהחברה נמצאת בה. טוב. ומלבד זה שרוב האנושות מאמינה בתנ"ך. איך היה? ממה נובעת האמונה שלנו בתנ"ך? למה לא? למה להטיל פיקפוק? ולו בטיעון הכי פשוט, מה, באמת אבא שיקר אותך? כולם שקרים את כולם, כל האנושות כולם מטומטמת, איפה הגיעה האנושות לזה שהיא מדי כולם מאמינה בתנ"ך? זה שזה כלום, פשוט טמטמו אותה. אולי מי שטוען את זה הוא מטומטם. זה הקפה א', הקפה ב'. אדרבה, אם אתה עוקב אחר הדברים שאתה באמת לא יכול להכחיש אותם, זה הכישרון קיום והשפעה של עם ישראל, אז אתה רואה שאופי החיים של עם ישראל, אתה רואה שהוא ניסי, הוא נצחי, הוא אלוהי, הוא ניסי, הוא. את זה אתה לא יכול להכחיש. תראה, עכשיו יש שני מודלים, או מודל אחד שאומר, תראה מה זה עם ישראל ככל העמים, שבט, הלך, פיתח לו את המיתולוגיות שלו ויצא כישרון קיום והשפעה של עם ישראל. עוד דילמה, הסיפורים הקדומים של העם הזה, שמתאימים ככפפה ליד לכל הרצף של כל הדורות כולם. אז מה יותר הגיוני? יותר הגיוני זה. אז למה להטיל פיקפוק בזה? אין לי ספק שסיפורי התנ"ך הם נכונים, כי ההיסטוריה של עם ישראל מוכיחה את זה. אחר כך, סיבוב שלישי, תלמד מהר"ל, ותראה שעיקר הסיפורים ההיסטוריים זה עיקר, הם באים לחנך אותך לעיקרון של הדמות העליונה שלהם, של האידאות, של המגמות, העקרונות העליונים שהם מלווים את מטה ההיסטוריה של עם ישראל ומתגלים בכישרון קיום והשוואה של עם ישראל ובכל אופי האחים התרבותי שלו, הם אלה שנוצרים בשפת המשל הקדמוני בתור דמויות התנ"ך, שלא כל כך משנה לנו אם הייתה היסטוריה כזאת או לא הייתה היסטוריה כזאת, כי אם גם נגיד שלא, היא לא הייתה איובה, כי זה ממד אמיתי חי. אנחנו עדיפה להגיד שכן, כי זה סופיה בממד הריאלי. נכון. אבל אני רק אומר, ואם מסתבר שלא, אחתי לנו. אבל כל פנים, זה הסיבוב השלישי שלהם, סיכום. א', מה פתאום שאתה... מה, בגלל שאלה צועקים שלא, חרטשים את החרטושים שלהם, ורמת האמינות והמוסריות שלהם והגינות שלהם, אנחנו כבר מכירים את הטיפוסים האלה. ולמה הם מועילים, חוץ מאשר להרוס, לא מועילים לכלום. אז למה להתייחס אליהם בכלל? אז תתייחס למה שעם ישראל חי, בכל שהוא מתנהג, תמיד.
אבא ואמא, כאילו דורי דורות של איך שעם ישראל חי. למה לשבור את זה? ב', זה נגזר בצורה קונסיסטנטית מאופי החיים שאותו אתה לא יכול לך, אי אפשר להתווכח עליו. זה מתאים. ג', מראש, כל סיפורי התנ״ך, אם אתה, הם לא נוצרו בשביל סיליבוס לגננות. הם נוצרו בשביל המהר"ל, ומה שהוא מסביר אותנו, איך מסביר לנו איך לומדים תנ״ך, והרב וכדומה ועוד, וכל גדולי ישראל. תלמד תורה באמת, תלמד אמונה באמת. אז תדע שהתנ״ך הוא כולו מה שנקרא בלשון דוד המלך משל הקדמוני. לא מתכוון להגיד שלא היה דבר כזה בהיסטוריה, אבל הממד המשלי הוא יותר חשוב מהממד, מאשר הממד ההיסטורי. או, כבר לא משנה מה יותר חשוב. העיקר, הכל אמת. משל, והרעיון, והאידאה, שהיא ודאי מתגלמת, והיא מתראה בכל ההיסטוריה כולה, בכל המדים כולם, והיא גלתה בראשית ההיסטוריה כך. סיכור, איך שהגננות מלמדים את הילדים, זו האמת המוחלטת. ומזה לא תנועה.